עומר אסטרון, דוד קולנגי וניר מיירסון. יהיו השופטים במשחק הזה כשהכדור הראשון בידיים של נאור שרון. שלישי בליגה, באחוזים לשלוש. סמית מרים את זה לקובינס. שלוש התקפות של חיפה, שלושתן הלכו דרך דונטה סמית. לפעמים אתה יודע, זה לא... פה הסל הראשון של מכבי חיפה. יוצא מהר קדימה, אבל ירושלים יורדת מהר להגנה, וקרמר מצליח לחטוף. בריים הוא משאיר את זה לשתיים קלות של מלקום היל. הראשונה. ופה החטיפה של קרמר, במסירה היפה להיל. לא הספיק לרדת להגנה. הצד השני גם בלאט חושב על הליופ. לא. תומאס להיל, היה שם פנות בפינה, העדיף לעשות את התנועה פנימה ו... כן, היה יתרון מספרי של פול ירושלים, היל. חודשים האחרונים, אחרי תחילת העונה, בינתיים סמיתי מסירה שקופה מאוד, ישר לקרמר שמחכה לבלאט. אבל בלאט רואה את שרון, מעדיף לחכות לטריילר. אתה חזק ברפרנסים שאני נותן. חזק מאוד. סרט של ברד פיט, מה יש לך? שבמקום להזדקן הוא הופך להיות צעיר מיום ליום. בינתיים קרין לוקאס עם סל ועבירה. גבוה, משחק בין גבוהים. אז קובינס עם האסיסט. בצד השני יופי של מסירה של עדי כהן סבן. תומאס שמתגלגל אחרי החסימה. תומאס עושה את התנועה שלו לכיוון הסל מול סורקין שקצת נרדם שם. תומאס עם הדנק הקליל, כדורסל כמעט. את המהלך הזה, הטעיה, אפילו בלי הטעיה, סורקין פשוט נרדם. סמית קורא אליו את קיילין לוקאס, שהולך לסורקין, על הגב שלו ג'קובן בראון. זה יתרון שסורקין צריך לנצל, אבל תומאס עורב שם וחוסם נהדר. בלאט, לוקח סריקה לשלוש, תמיר, בלאט, רק רשת. שוב הולכים לסמית, מקבל בחילוף את מלקום מיל. הוא חופר בתוך הצבע. יש בנוח במשחק עם הגב לסל. חיפה בפיגור דו ספרתי. עוד אחת? בטא. הוא לא נוגע בטבעת היום. קריס קרמר. הבוקר. ב-NBA קוראים לזה היט-צ'ק. שהתוצאה עומדת על 40, 27. לטובת ירושלים. מכבי חיפה למעל הגבול. בינתיים בראון לוקח שלשה, אותו לא מעניין. שתי זריקות עונשין, לא זריקות עונשין, הוא רוצה זריקות. שוב הפוסט-אפ, הדאבלטי מגיע, אבל סמית מוסר את זה ישר לידיים של תמיר בלאט. ארבעה מול שניים. בריימו, קל מדי. תומאס חודר, מוציא את זה לשלשה של מלקום מיל מהפינה. תשמע, כל הזריקות של ירושלים שנכנסו היום לשלוש, 20 הפרש. להפועל ירושלים, יתרון נשיא. קובינס עכשיו בתוך הצבע יגדור את זה. של ירושלים ב-34 הפרש, 111-77. אבל ציפינו למשהו אחר מחיפה אחרי הניצחון מול גלבוע. וכשירושלים מגיע למשחק הזה במומנטום די שלילי. וגם הכניסה של הולו ממש עוזרת. עוד איבוד כדור, עוד התקפה מתפרצת, 3-1, מלקום מיל משאיר את זה לדנק קליל של בריימו. ירושלים מפרקת. אובן בראון. לוקח את קובינס פנימה ומשאיר את זה להיל, ששוב מוותר על השלושה מהפינה, ושוב קולע. אז אפרופו בריסקר, בין כמה... ראה תומאס, מה הוא עושה כאן לנאור שרון? בין כמה מייקל בריסקר? יש סוויץ', סורקין מתגלגל, יש תנועה גם של בריסקר, אבל עדי כהן סבן קרא את זה, וסמית במקום תופל כאן שלושה על הבאזר של הרבע השלישי, ופותח לנו את המשחק הזה. זריקות טובות. בטח אחת של תמיר בלאט, ועכשיו זו צלקה ממש לא טובה, אבל על סוף שעון איכשהו הכדור נוגע שם בטבעת ונוחת אצל בריימו. זה קורה ב-2 ב-5 ספורט, ב-3 ב-5 סטארס, הברוקלין נטס עם הביג 3, אפרופו 3, תמיר בלאט עם אחת. הנה ירושלים עם 5 נקודות רצופות, מעלה את ההפרש ל-15 ותופסת לעצמה איזשהו מרווח כזה מקובינס שדופק פה דן. זכתה הזאת לא כזאת נדירה, 70% העונה מהקו. בינתיים בתוך הצבע דנטה סמית. כן, בטח ביחס לאחוזים שלו לשלוש. הזכרנו, זה המפגש השלישי בין שתי הקבוצות האלה בצערי יום שישי ב-2013, ירושלים ניצחה עם הצגה של דנטה סמית. אופה, שם את זה. לא זה, מכבי חיפה מפסידה. פועל ירושלים מנצחת, 94-75, ניצחון ראשון לדיינוס אדומייטיס, כמאמן הפועל ירושלים.
הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל